יובל, אנחנו מבינים שאנחנו לא בכיוון, אנחנו מבינים שמשהו לא מאוזן אצלנו מבחינת ההורות, אנחנו או יותר מדי מרצים את הילדים, נותנים להם מה שהם מבקשים, כשהם בוכים וקשה להם אנחנו פשוט מוותרים על מה שאנחנו מאמינים בו, או מהצד השני שאנחנו יותר מדי כועסים על הילדים, מרחיקים אותם, מענישים אותם בקלות, ומרגיש לנו לא טוב. ואנחנו רוצים לעשות את השינוי הזה שאתה מדבר עליו, אנחנו רוצים להפוך למה שאתה קורא לו להיות הורה מנהיג, שמשהו במיקום שלנו בתור הורים משתנה, ואז מין קסם קורה בבית. אבל איך זה קורה? מה הצעד הראשון שאתה מציע לעשות? שאלה שהרבה מאוד הורים שואלים אותי, מה עושים? אז יש צעד אחד שאני ממליץ בדרך כלל בתחילת הדרך, אני קורא לזה לפתוח שערים. זה אומר, כשהילד שלכם לא רוצה משהו שאתם אומרים שצריך לעשות, או שהוא מאוד רוצה משהו שאתם לא מסכימים, ואתם באמת מאמינים בדבר הזה, לצורך העניין להתקלח עכשיו, או לא לאכול שוקולד עכשיו, זאת אומרת משהו שאתם באמת חושבים שהוא נכון, ואתם עומדים עליו. והילד שלכם מאוד לא רוצה. ואתם מצליחים להישאר על עומדיכם, ולא לוותר לו, מצד אחד, אבל גם לא לעזוב אותו לבד, ולא לכעוס עליו על זה שקשה לו, ולא להאשים אותו או להעניש אותו, אלא פשוט להישאר שם איתו, ולעבור את הקושי הזה. לזה אני קורא לעבור שער. וכל פעם שאנחנו עוברים שער כזה עם הילדים שלנו, הלב שלהם מתחבר אלינו יותר, והם מרגישים בטוחים יותר בעולם, הם יודעים שיש להם הורה מנהיג. מה שאני ממליץ להורים בתחילת הדרך, זה לבחור משהו אחד כל יום, שבו אתם עוברים את השער הזה עם הילדים, שאתם לא מוותרים להם, וגם לא עוזבים אותם לבד. תנסו את זה ותכתבו לי איך זה הולך.